אנחנו נעשה פה שחרור סתימה וניקוז ביור. מה זה מרגיש פה? ביור. ביור. הייתה, יש פה מדים של מים. תכף נראה התפרצות של מים. יאללה, עכשיו בוא נביא צינור, נרד מפה למטה. אתה רואה את הסתימה איפה היא? מפה למטה. בוא תראה אותה בשלוחה, תסתכל. אתה רואה את השלוחה? מלאה חולות, אבנים, למטה. אתה רואה את השלוחה אותו? הימנית? הימנית, מלאה חולות, אבנים. תסתכל פה את העומק של המים. אנחנו רואים פה עומק של מים. כל העומדים שהיו פה למעלה התפרצו. תכף ניכנס לשחרור סתימה ושטיפה.